לאחרונה אני חושבת הרבה על נשים, לא בהקשר של קריירה או הצלחה, גם לא בהקשר של אימהות, אלא יותר בהקשר של הדרך שאנחנו עוברות לאורך השנים. מי אנחנו הופכות להיות? לפני שבוע וחצי סיימתי קורס של דוקטור ליאת יקיר, שמלמד בעצם על הביולוגיה של המחשבות, הביולוגיה של ההתנהגות. מה בעצם עומד ברמה הביולוגית מאחורי ההתנהגות שלנו, מאחורי המחשבות שלנו וגם הרגשות. והתובנה שנשארה איתי מהקורס הזה, זה שאנחנו כנשים עוברות כל כך הרבה גלגולים במהלך השנים, שאנחנו כל פעם הופכות להיות אישה חדשה. אישה אחרת. אני חושבת שאת הפודקאסט הזה אני מתחילה סביב הנושא הזה, על תהליך הגדילה והצמיחה שלנו, אנשים, תוך כדי אימהות, תוך כדי החיים, תוך כדי הקריירה, לאורך הבחירות שאנחנו בוחרות, ואני בעיקר מגיעה לפה עם סימני שאלה, ולא עם סימני קריאה. זה בעיקר עם שאלות שאני שואלת את עצמי בשלהי חיי, ואני רוצה להעלות אותן כאן יחד איתכן. אני בשלב בחיים שבו הילדים שלי גדלו. זה לא שהם לא צריכים אותי בכלל, כן? הקטן שלי עדיין בן 10. הבנות 16 וחצי ו18. הם צריכים אותי. צריכים את הנוכחות שלי פחות. צריכים אותי פשוט אחרת. אני בנקודה שאני עושה איזושהי מחשבה מחדש על החיים שלי. על, אוקיי, איזה חלומות אני רוצה להגשים. איזה חלומות אני רוצה להגשים. עכשיו, כל החלומות שצברתי לי לאורך השנים בהן הייתי עם הילדים יותר בבית, או שהחלק הזה של הנוכחות איתם תפסה לי, החלק העיקרי הזה, שזה תפס מהלוז שלי, מהיומיום שלי, וזה איזשהו ארגון כזה מחדש של כל הלוז, של כל החיים, של סדרי עדיפויות. דברים משתנים. דווקא במקום הזה חשבתי להתחיל לדבר על תהליכי גדילה של נשים. שזה משהו שמאוד מאוד מאוד מסקרן אותי לחקור, ללמוד, מה קורה איתנו. אז בעצם מה שאני אומרת זה שאני רוצה לחקור ולשאול מה אני לא יודעת שאני לא יודעת. יש כל כך הרבה דברים שאנחנו לא יודעים, לא יודעות ולא חושבות עליהם. אני רואה מולי נשים רבות, במקומות שונים בסקלת ההתפתחות האישית שלהן, וזה לא בהכרח תלוי גיל. הייתי בפברואר, בסמינר בפוקט, שבו נחשפתי לבחורות צעירות, גילאי 23 עד 27. היו להן תובנות כל כך חכמות וכל כך מאירות, גם אם הגעתי אולי בקצת מקום, נקרא לזה אולי קצת מתנשא, של אוקיי, יש לי ניסיון חיים, עברתי כמה וכמה דברים, מה כבר הילדות האלה יכולות לחדש, והופתעתי לראות שהיה להן הרבה לחדש, ויש להן תובנות מדהימות על החיים. אז זה לא קשור דווקא לגיל, אלא זה כן קשור לאומץ, אני חושבת, של לדעת את מה שאני לא יודעת. את האומץ של לבוא ולהסתכל על דברים בעיניים שואלות, לבוא בלב פתוח ולהכיר עולם וללמוד דברים חדשים. ואני חושבת שזה האומץ הזה, של להבין שאני רוצה או לומדת דברים חדשים שאני לא ידעתי שאפילו קיימים. ועל זה אני רוצה לדבר רגע היום, על האומץ הזה, על הביטחון הזה להגיע בלב פתוח. ועולות כל מיני שאלות, שאלות כמו, מי הייתי לפני כל זה? מי הייתה זוהר לפני שהיא הייתה אמא זוהר, ולפני שהיא הייתה אשתו של? מי הייתי בכלל? מה היה בי? לפני כל הדברים שהצטרפו וכל הטייטלים וכל ההגדרות. ובעצם המקום הזה, גם ברמה הביולוגית וגם ברמה הרגשית, הנפשית, האישית, בעצם תובנה שלי כל פעם שאנחנו מתחדשות. ובכל לידה שאנחנו עוברות, נולדת אישה חדשה, שמביאה איתה משהו אחר. שמביאה איתה עולם אחר, רגשות אחרים, הסתכלות אחרת על המצב. יכולה להיות הסתכלות חכמה יותר. אני נוטה להאמין שתמיד שיכול שאנחנו מתבגרות, אז התובנות שלנו וההסתכלות שלנו היא מנקודת מבט גבוהה יותר, חכמה יותר, אבל עדיין היא אחרת, היא שונה, ואנחנו משתנות כל הזמן. אני בפודקאסט הזה רוצה לדבר על המקום הזה, אל מול נשים אחרות שבוחרות דברים שונים. אני בחרתי להיות יותר זמינה לילדים ויותר מהבית, ולעבוד מהבית, ולהקדיש לילדים יותר, ויש כאלה שבחרו בקריירה, ועדיין, ואין פה טוב או לא טוב, ואין פה טוב או רע, הכל בסדר. זה המקום של הבחירה, השלמות בבחירה הזאת, ולראות בסופו של דבר איך אנחנו מעבירות את זה הלאה לילדים שלנו. וזו השאלה הבאה שבאמת מעסיקה אותי המון, זה
איזה מסר אני מעבירה לילדים בכל צעד שאני עושה בחיים שלי, בכל בחירה שאני בוחרת, בכל דרך שבה אני בוחרת ללכת או להתנהג או להתנהל. אני מדברת על זה הרבה בכובע העסקי שלי, על המקום הזה של איך אני בסופו של דבר מובילה את הילדים שלי להיות המבוגרים שהייתי רוצה שהם יהיו. איך אני דואגת שאני אישיות לדוגמה עבורם, דוגמה אישית, מודל אישי, you name it, זה לא באמת משנה. הרעיון פה זה שילדים בסוף יהיו מי שהם רואים שאנחנו, לא מי שאנחנו אומרים להם שהם צריכים להיות. כלומר, אם אני חסרת ביטחון עצמי, או שאין לי מספיק ביטחון עצמי, אני רוצה שלבת שלי יהיה ביטחון עצמי, ואני אטיף לה ודבר איתה על זה, ויעצים אותה. בסוף היא תהיה מה שהיא רואה. אלא אם כן, כמובן, יש פה אופי כזה בועט ותוסס, אבל היא בסוף תהיה מה שהיא רוצה, מה שהיא רואה בי, או באבא שלה. אבל המקום הזה של להיות המבוגרים שאנחנו רוצים שהילדים שלנו יהיו, הוא משהו שהוא מאוד מאוד מנהל אותי. אני כל הזמן חושבת על זה, אוקיי, איזה מסר אני מעבירה לילדים בבחירה הזו? איזה מסר אני מעבירה להם מהמקום הזה? ואני רואה בזה משהו שהוא סופר חשוב, ומתוך זה גם פתחתי תוכנית ליווי לאימהות, כדי שהאימהות עצמן יעברו את התהליך האימוני, ואז יוכלו להוות באמת אישיות לדוגמה לבנות שלהם, ושהן תהיינה אותן מבוגרות שהן רוצות שהבנות שלהן תהיינה, כשיגדלו כמובן, שתגדלנה. בפודקאסט הזה אני מתכוונת לראיין נשים מכל מיני עולמות. אני ככה מזמנת לי כאן קבל עם ומצלמה את הנשים שהייתי רוצה לארח כאן בפודקאסט. ואני מדברת על נשים שבאות מעולם האומנות והספרות, והביולוגיה והמדע והיזמות והעסקים והניהול והספורט. נשים שעברו דרך בחיים שלהן, נשים שגיעות לגיל ההתבגרות השני. אני עובדת עם התבגרות בגיל ההתבגרות, אבל יש גם את גיל ההתבגרות השני, שזה גילאי 40-50, שבעצם מגיעות עם שק כזה גדול, או סל כזה גדול של תובנות על החיים, ומה שמסקרן אותי בדבר הזה, זה הדרך שהם עברו. הדרך שהן עברו עד שהן הגיעו למקום שהן הגיעו, והתוצאה לא רלוונטית. מה שרלוונטי כאן, זה הצמיחה והגדילה שלהן. איך אנחנו יכולות לגדול ולצמוח תוך כדי האימהות שלנו, תוך כדי טיפוח הדברים שאנחנו אוהבות, תוך כדי הקריירה שאני מקווה ורוצה להאמין שכולן חוו אותה ממקום של הגשמה, ממקום של עשייה שמיטיבה איתם, ולאו דווקא ממקום של אני חייבת ללכת לעבודה כי מכריחים אותי, כי אומרים לי, האנשים האלה מסקרנות אותי. אלה שבאמת ידעו לבחור אחרת, ידעו לבחור באומץ דרכים אחרות, דרכים חדשות, אפילו פורצות תקרות זכוכית, בין אם זה לעצמן, בין אם זה לחברה שלמה, ובין אם זה כאלה שפרצו פשוט את הדרך בכיוונים שונים. איך עבר תהליך הגדילה שלהן, איך עבר תהליך הצמיחה שלהן. כל העולמות האלה חשובים לי. אני רואה בהם בסופו של דבר איזושהי דוגמה, ומשהו שאפשר יהיה להוריד הלאה, למטה, בהיררכיה הגילית, להוריד למטה לכיוון הצעירים והצעירות, לכיוון בני הנוער ובנות הנוער והילדים שלנו. בסופו של דבר, המטרה של כולנו היא להיות אנשים טובים יותר, הורים טובים יותר, כדי לגדל את הדור הבא שיהיה יותר טוב מאיתנו, דור משודרג. כל העולם הזה מאוד מאוד מסקרן אותי. אני חושבת שזה בגדול העניין. אז בואו נדבר רגע על חלומות. אני אוהבת לחלום, תמיד אהבתי. אני גם הגדרתי את עצמי באיזשהו שלב בחיים כחולמת למרחקים ארוכים. יש לי הרבה חלומות. אני חושבת שהגשמתי את רוב החלומות שהיו לי, ותמיד הם מתחדשים. עולה בי השאלה, דווקא בתקופה האחרונה, היא מה אני לא מעיזה לחלום? מה אני לא מעיזה לחלום עבור עצמי? מה קורה? ואני שואלת גם אותך, מה את לא מעיזה לחלום עבורך? מה הדברים האלה? ואני, לאורך השנים שחוויתי תהליכי התפתחות אישית וכל מיני, אז אני יכולה להעיד על זה שכל פעם החלומות שלי הלכו ותפסו יותר נפח וגדלו. כלומר, היום אני חולמת על דברים שזוהר שלפני 5 שנים לא הייתה מעיזה לחלום. ובעצם המקום הזה של חלימה הוא מאוד מאוד משמעותי, כי הוא פותח לנו ומרחיב לנו את הסקופ הזה של
מרחב האפשרויות הריאלי, נקרא לזה ככה. וזה משהו שמנחה אותי, בטח בעבודה עם מתבגרים. אנחנו מדברים הרבה על חלומות, אנחנו מדברים הרבה על המקום של האומץ לחלום דברים מופרעים גם, ולראות עד כמה באמת אפשר ליישם אותם ולהגשים אותם. והיום אני חושבת שכל הנושא הזה של חלומות הוא בסיס מדהים להתפתחות שלנו, בעיקר כשאנחנו בונים להם איזושהי תוכנית. קראתי פעם איזשהו משפט שחלום בלי תוכנית הוא בעצם רק פנטזיה. אז אני מסרבת לקרוא לחלומות שלי פנטזיות. אני מאוד מאוד נחושה וחשוב לי לקרוא לחלומות שלי חלומות ולבנות להם איזשהם תוכניות. גם אם הן ארוכות טווח, גם אם ייקח לי 10 שנים להגשים את החלום שלי, הוא בסוף יתגשם. הכל בסוף פונקציה של התמדה, אמונה בדרך והחלטה. וזאת הדרך אליה יוצאים וצועדים. אין פה עכשיו, אי אפשר להחזיר את הזמן לאחור. אז המקום הזה של חלומות הוא סופר חשוב, כי הוא המצפן מבחינתי. חלומות הם מהווים מצפן מבחינתי. אז מה שאני עושה עכשיו, באומץ רב, ובהקשר של חלומות, כי אני כבר כמה שנים חולמת ורוצה, יהיה לי פודקאסט, שבו אני אוכל בעצם לדבר על דברים שהם לא רק העסק שלי, ולא רק הורות, אלא בכלל דברים שמעניינים נשים באמצע החיים, בשלבי אמצע החיים. ובעצם אני כאן זורקת את התיק מעבר לגדר, ומתחילה לדבר על מקום הזה. הפודקאסט הזה נולד בעצם מתוך ההבנה שבמהלך החיים אנחנו נולדות שוב ושוב ושוב. השאלה שמסקרנת אותי היא לא מה השגנו בכל הגלגול הזה, מה הפכנו להיות. אילו נשים הפכנו להיות, אילו בנות אדם הפכנו להיות. אני לא מחפשת כאן נשים שהצליחו, אני מחפשת נשים שעברו איזושהי דרך, שבחרו באומץ לעשות דברים שהם אחרים, ללמוד דברים, לחקור דברים, ולדעת דברים שהם פשוט לא ידעו קודם. באומץ, לבוא עם לב פתוח, לבוא עם עיניים סקרניות ורעבות לידע. נשים שבעצם במשך שנים חיפשו תשובות. ובשנים האחרונות גיליתי שזה מעניין אותי הרבה יותר. אולי בגלל זה פתחתי את הפודקאסט הזה. לא כדי לספר לכן מה אני גיליתי, אלא כדי לחקור יחד איתכן, ויחד עם נשים נוספות שהצטרפו אליי לכאן בהמשך. את הדרך הזו, את הדרך ואת העניין. אז לבדוק ולחקור לא מה עשיתי בחיים שלי, אלא למי הפכתי להיות בדרך. אז בעצם רציתי לפתוח פודקאסט. מההתחלה אני מתכוונת מאז שהתחילו לרוץ פודקאסטים, אז היה לי בראש שיהיה לי פודקאסט, לקח לי כמה שנים טובות, והנה אני כאן. מאוד קל לדבר על הורות, מאוד קל לי לדבר על הורות למתבגרים. זה המגרש הביתי שלי, ועד כמה אנחנו והבחירות שלנו, וההתנהגות שלנו וההתנהלות שלנו משמעותית עבורם. וזה המקום הקל והנוח שלי. והמקום הזה של הורות, בטח לבנות בגיל ההתבגרות, בטח לבנות בגיל ההתבגרות בעידן שלנו, זה משהו שהוא חלק עיקרי מהחיים שלי. גם כאימא לשתי מתבגרות, אבל גם כמי שעובדת עם מתבגרות, ועובדת עם אימהות למתבגרות. המקום הזה סופר חשוב. ו14 שנים שאני עובדת, גם עם ילדים, נוער, צעירים, המקום, והורים כמובן, המקום שהתובנה הכי גדולה שלי, היא בעצם שהעבודה שלנו כהורים, יכולה לשנות המון בסוף, בדרכי ההתמודדות של הילדים שלנו עם אתגרי החיים. ויהיו להם אתגרים, כי החיים קורים, אין מה לעשות, החיים הם החיים, הם יגיעו, הם יפתיעו, ואני מבחינתי תמיד אמרתי וחשבתי שלי חשוב שהילדים שלי ידעו להתמודד עם האתגרים שיבואו לפתחם. שאם עכשיו ישלפו אותם ככה עם פינצטה וישחררו אותם וישימו אותם בכל נקודה על הפלנטה הזאת, הם ידעו להסתדר. זו המטרה שלי כאימא, להכין אותם לחיים, שידעו להסתדר בצורה עצמאית, בצורה חזקה, בצורה בוגרת. זה הוויז'ן שלי. הלוואי ואני אצליח, ימים יגידו. גם לא חייבים לשלוף אותם באמת עם פינצטה כדי לוודא את זה. אבל העבודה, וגם בעבודה עם מתבגרות, גיליתי בהרבה מקרים, שאם האמא עושה עבודה, זה משפיע בצורה מדהימה על הילדה. וזה מדהים, כי יש לנו כוח כזה עצום. יש לנו כוח מטורף. ואם נדע להשתמש בו, ולדע איך לעשות את הדברים, ואיך לעשות את העבודה הזאת, מה זה העבודה הזאת בכלל? איך נדע לעשות אותה? ואיך נדע לכוון למקומות שאנחנו רוצים להגיע אליהם.
שאנחנו רוצים שהילדים והבנות שלנו יגיעו אליהם. יש פה עולם שלם של תוכן שאני חושבת שאפשר להעלות ולהציף כאן, תוך כדי השיחות עם נשים נוספות, ותוך כדי השיחות עם נשים שהם ידברו על הדרך שלהן, בין אם הם בחרו עכשיו להיות נשות קריירה שבקושי נמצאות בבית, לבין אם מדובר בנשים שבחרו לוותר על הקריירה ולהישאר בבית עם הילדים, או כאלה שבחרו לשלב, והמנעד שהוא באמצע הוא אינסופי, כי זה הכל עניין של מינונים, והכל עניין של מה מתאים לכל אישה באופן אישי, ולכל משפחה באופן אישי. ובעצם, אם אנחנו מדברים על המקום הזה של אימהות, ההזמנה, אני חושבת שאימהות זאת ההזמנה הגדולה והמופלאה הזאת עבורנו אנשים, ללמוד את עצמנו יותר לעומק, לחקור את עצמנו יותר לעומק, להתפתח מהמקום הזה. זה מצע פורה להתפתחות ולצמיחה ולגדילה. וזה קורה רק בתנאי שאנחנו נאפשר את הדבר הזה, שאנחנו נגיע למקום הזה בלב פתוח, שנגיע למקום הזה סקרניות, נגיע למקום הזה נחושות, לדייק לעצמנו את הדרך, להבין בכלל מה הדרך שלנו, מה הלב רוצה, ולראות איך אנחנו תוך כדי האימהות לא מאבדות את עצמנו. וזה אני מפנה בעיקר לאימהות למתבגרות, אולי דגש קצת יותר עמוק לראשית גיל ההתבגרות, שבו ההורמונים מתחילים לפעול, ובעצם אימהות מאוד מאוד מוצאות את עצמן, מתנהלות מאוד מאוד בזהירות, מפחדות ככה שהדברים יתפרצו, או שממש הולכות על ביצים, ומפחדות להגיע, שיקרה איזשהו עימות, או איזשהו משהו, ולאט לאט הן מאבדות את עצמן בדרך. הן מאבדות מה הן רוצות, את העקרונות, ואולי גם הערכים, דברים שהם מאוד מאוד חשובים להם. ובכל זאת, הן מוותרות, כדי לא להיכנס לעימותים עם הבנות המתבגרות או הילדים המתבגרים. והמקום הזה, ואני כולי תקווה, שהפודקאסט הזה ייתן איזשהו מצע, איזושהי קרקעית, לזה לכוון את הנשים האלה ולא לאבד את עצמן. למצוא את עצמן בדרך, שלמצוא את עצמן, לחזור לעצמן. זה אפילו לא למצוא, זה למצוא את עצמן בחזרה, חדש. זה לחזור לעצמן, אבל לא בדיוק לחזור, כי אף פעם אי אפשר לחזור אחורה. אנחנו כל הזמן מתפתחות, אנחנו כל הזמן משתנות, וקוראים לנו אירועים, והחיים קורים בצורה שקצת גורמת לנו אולי להתערער, ואולי להשתנות, ולחוות את האתגרים, וכל עוד אנחנו זוכרות שמהאתגרים האלה אנחנו יוצאות מחוזקות, הרווחנו. זה הרווח הגדול שלנו. כשהתחלתי לעבוד עם מתבגרים, היה לי ברור שאני כאן בשביל לתת להם כלים להתמודדות עם אתגרי הגיל. מה שלי לא היה, ואני חוויתי כאילו את אתגרי הגיל בעוצמות דרמטיות מאוד, ואני חושבת שאם היו לי את הכלים שאני יודעת היום, המצב היה שונה לגמרי. וזו הסיבה שיצאתי לדרך, כדי לראות דור אחר שגדל כאן. דור חזק יותר, עוצמתי יותר, שהעולם הוא כבר בכף ידו. ולאט לאט עם התפתחות הטכנולוגיה ועם ה-AI, אז זה באמת, זה דור אחר. הוא חזק יותר, העולם בכף ידו. ואולי הם צריכים יותר הכוונה דווקא בדברים היותר, אולי לנו היו בסיסיים, כמו מערכות יחסים, כמו עניין של תקשורת אחד עם השני. ובכלל, איך הם רואים את הדברים, איך הם רואים את עצמם מול הסביבה. ובדרך כלל, יוצא לי לעבוד עם בני נוער שחווים אתגרים חברתיים. והאתגרים האלה מגיעים ממקום של חוסר ביטחון. וחשוב לי כאילו כל הזמן להציג את זה, שאם הם היו יותר בטוחים בעצמם, אם השיח הפנימי שלהם היה יותר חיובי, המצב החברתי שלהם היה הרבה יותר טוב, המצב הלימודי שלהם היה יותר טוב, מערכות היחסים שלהם היו יותר טובות, ואני קראתי למודל הזה מודל הווי-פיי. מודל הווי-פיי בעצם מדבר על זה שאנחנו, בני אדם, אנחנו כמו ראוטר, ואנחנו מפיצים, כמו שראוטר מפיץ תדר של ווי-פיי, אנחנו מפיצים תדר של בעצם השיח הפנימי שלנו. ואם אני למשל מדמיינת את מלכת הכיתה, היום כבר לא קוראים לזה מלכת הכיתה, קוראים לזה מקובלת, ויש כאלה שאומרים שגם אצלהם אין דבר כזה בכלל, אבל בואו נדבר רגע על הילדה המקובלת בכיתה. בואו נסתכל רגע על כיתות ד'-ה' כזה. בדרך כלל הילדה המקובלת בכיתה היא ילדה שהיא לא בהכרח הכי יפה, היא לא בהכרח הכי חכמה, היא לא בהכרח הכי מתלבשת יפה, או חתיכה, או כאלה דברים. אבל מה בהכרח היא כן?
היא בהכרח יודעת, ידיעה פנימית, היא טובה, שהיא מעולה. היא לא צריכה להיכנס לכיתה בבוקר ולומר, בוקר טוב, תראו איזו מהממת אני. לא. היא באה ממקום של ידיעה פנימית עמוקה שהיא טובה, שהיא מהממת, שהיא מעולה. והסביבה? הסביבה היא כמו מראה, היא משקפת לה את זה. ואז היא תיכנס לכיתה בבוקר ויגידו לה, יואו, איזו חולצה יפה, יואו, איזו מהממת את, יואו, השיער שלך נראה טוב, וכולי וכולי. ולעומת זאת, אם אני לוקחת ילדה אחרת, או ילד, שמרגישים שהם לא מספיק. לא מספיק טובים, לא מספיק חכמים, לא מספיק יפים, אפילו לא מספיק רזים בשלב מסוים, לצערי הרב. ואם הם חושבים ככה, וזה השיח שמנהל אותם, אז הסביבה שמשקפת את מה שאנחנו משדרים, בעצם מתרחקת. פתאום לא רוצים להיות לידו, או מתרחקים ממנו, כי או חושבים שהוא רוצה להיות לבד, או שפשוט לא כיף להיות ליד מישהו שהוא קבוי. עכשיו, ילדים באים ואומרים לי, אבל לא, אני משתדל להעביר מסר אחר, אני משתדל להעביר את המסר שאני רוצה להעביר, שיש לי ביטחון עצמי. מה שהם לא מבינים שזה עובר בשפת הגוף. כי מי שמאמין בעצמו והשיח הפנימי שלו חיובי, אז יבוא זקוף יותר, השפה שלו תהיה רהוטה יותר, הוא ידבר בקול, הוא ישיר מבט, יהיה קשר עין. וילדים שהם באים עם שיח פנימי שהם לא מספיק, אז בעצם המבט שלהם בדרך כלל יטייל, העיניים יטיילו כזה מסביב ולא ישירו מבט. הקול שלהם אולי אפילו יהיה כזה חלשלוש כזה, ויהיה מאוד קשה לשמוע אותם. וגם הם יהיו שפופים קצת, הם לא יהיו זקופים, לא ידברו בצורה ברורה ורהוטה, הם אפילו ימלמלו. אז הדברים האלה עוברים בעצם בשפת הגוף אפילו, הם לא צריכים להתאמץ כדי להראות אותם. ובעצם כדי לשנות את המצב מבחוץ, היא צריכה לשנות את המצב מבפנים. פנים מהדהד מבחוץ. אולי קצת קשה להבין את זה, אבל זה ככה. היא בעצם ברגע שאני משנה את השיח הפנימי שלי לחיובי יותר, כבר הסביבה רוצה יותר להתקרב אליי. כבר רוצים לבוא לבוא במגע, או להיות איתי, כל מיני דברים כאלה. רק כדי להיות סביבי, לקרקר סביבי, ופתאום להציע לי דברים, וזה רק על ידי שינוי השיח הפנימי. עכשיו, יבוא הילד ויגיד לי, מה פתאום? זה הפוך. בגלל שלא רצו להיות איתי, אז אני חושב שאני לא מספיק טוב. תשמעו, זה כמו הביצה והתרנגולת. אני מפנה את השאלה אליו, אל מה אתה כן יכול לשנות. אולי, אני לא פוסלת, אבל מה אתה כן יכול לשנות? האם אתה יכול לשנות את מה שהם חושבים או עושים, או שאתה יכול לשנות את השיח הפנימי? ובעצם התשובה ברורה, כמובן, ואז אנחנו מתחילים לעבוד על השיח הפנימי. והשיח הפנימי, ככל שהוא מתעצם והוא חיובי יותר ויותר, כך המציאות מסביבו מתחילה להשתנות. וזה משהו שצריך לתחזק כל הזמן, בדרך ארוכה, בתהליך, צריך לתחזק את השיח הפנימי שיהיה חיובי. ומה המקום שלנו כהורים בשיח הפנימי הזה? המקום שלנו כהורים הוא סופר חשוב, כי המקום שלנו כהורים, אנחנו כהורים הופכים להיות הקול הפנימי של הילדים שלנו, מה שנגיד להם. לא רק מה שנגיד להם ברגעים הטובים והיפים, אלא גם מה שנגיד להם ברגעים שאנחנו מאבדים את זה. ואין מה לעשות, כולנו הורים, כולנו בני אדם, לכולנו יש רגעים שאנחנו מאבדים את זה. ודווקא ברגעים שאנחנו מאבדים את זה, הכי חשוב לומר מילים שיהפכו להיות אחר כך השיח הפנימי שלהם, של הילדים שלנו. לא להוריד להם, לא להפיל את רוחם, לשמור על תואר המילה, על הכבוד שלהם. כבני אדם, סוף, זה שהם הילדים שלנו, זה מקסים ונהדר, זה לא אומר שאנחנו יכולים להטיח בהם את כל מה שאנחנו רוצים בשעת כעס. גם בשעת כעס ובעיקר בשעת כעס, אלא כן באמת לראות איך אנחנו, גם בשעת כעס, אומרים על כבודם, אומרים דברים שגם אם הם יהפכו להיות השיח הפנימי שלהם, זה לא יפגע בהם בהמשך. אז אלה היו כמה דקות על מודל הווי-פיי. ואיך הוא מנהל אותנו כמבוגרים, אגב? דיברתי על זה בהקשר של ילדים, אבל מודל הווי-פיי לגמרי רלוונטי אלינו כמבוגרים, בין אם זה בעבודה שלי, כשאני ניגשת עכשיו לפגישת צוות, ישיבת צוות, או לבוס, או אפילו אם אני מורה, או מדריכה, או מנחה צוותים. כשאני עומדת מול קהל וצוות מסוים, אם אני אבוא בצורה שהיא ספקנית, שהיא מעורערת, בהי או בעין, you name it, ולא מגובשת מספיק, זה המסר שאני אעביר הלאה לילדים, או לצוות שאני עומדת מולו. וכל הדבר הזה פוגע במרקם, אם זה במרקם, בסמכות שאני
מפגינה, ובין אם זה במה שהם חווים ממני. וכל הדבר הזה בעצם השתקף לי בחזרה מהם, אם זה בבעיות משמעת, אם זה בחוסר ריכוז, אם זה בזה שאולי לא ייקחו אותי ברצינות כמו שאני רוצה, או כמו שחשוב לקחת, וכולי. אז המקום הזה של מודל הווי-פיי רלוונטי גם לנו כמבוגרים. ככל שנגיע עם שיח פנימי חיובי יותר, ככל שנגיע מגובשים יותר, ככל שנגיע חזקים יותר, כך הסביבה תשקף לנו את זה כמו מראה. לא הצגתי את עצמי. אז אני זוהר יעקב, יזמת ויוצרת בתחום אימון בני הנוער. אני מלווה הורים ומתבגרים בתהליכי ההתבגרות של הילדים, וההורים שמתבגרים תוך כדי, כבר 14 שנים. אני מנחת סדנאות למתבגרים, אני מלווה אימהות למתבגרות, ויש לי כמה מיזמים שנרקמים ברגע זה. המטרה שלהם היא בעצם להנגיש כלים אימוניים, מתבגרים בצורה דיגיטלית, בצורה יצירתית, בצורה שתעזור להם להתקדם ולהתפתח ברמה האישית בחיים שלהם. זהו. אז אני הייתי זוהר יעקב. בהתרגשות רבה, אני מסיימת להקליט את הפרק הזה. תודה.